מחלות מעי דלקתיות הן מחלות כרוניות הגורמות לפגיעה במערכת העיכול ומלוות בתסמינים המשפיעים על איכות חיי החולים. על מנת שהטיפול במחלות אלו יהיה יעיל וכדי להגיע להפוגה מלאה שלהן, עולה הצורך בטיפול וניטור של מחלות מעי דלקתיות לאורך זמן. על כך ועוד בסרטון הבא. בעבר היה נהוג לחשוב שמחלות מעי דלקתיות מורכבות ממחלת קרון אחת ומחלת קוליטיס כיבית אחת. היום אנחנו מבינים את הדברים מעט אחרת. מדברים על מספר מחלות קרון ועל מספר מחלות קוליטיס כיבית. פועל יוצא מכך, אנחנו חייבים לבצע רפואה מותאמת אישית. מחלות מעי דלקתיות הן מחלות אוטואימיוניות שבהן הגוף תוקף את עצמו. הסיבות לכך אינן לגמרי ידועות. בעבר סברנו שמדובר במרכיב גנטי. היום אנחנו מדברים על המרכיב הסביבתי כדומיננטי. שינוי תזונה, מזון מתועש, עישון, עודף היגיינה, סוג המים, כל אלו הביאו כנראה לשינוי במרקם החיידקים ולתהליך אוטואימיוני שאותו אנחנו רואים בשתי המחלות הללו. בעבר היה נהוג לחשוב שמחלות קרון מאופיינות בשלשולים, כאבי בטן, ירידה במשקל, שהם בעצם מעידים על התהליך הדלקתי עצמו. היום אנחנו מבינים שאין קשר בין איך שהמטופל מרגיש למידת הדלקת. על כן, היום אנחנו מדברים על ניטור אובייקטיבי של המחלה על ידי צוות רב-מקצועי. מה זה אומר בכלל? צוות רב-מקצועי עוקב ומנטר את החולה בפרקי זמן מדודים, לא רק אחרי התסמינים, אלא אחרי מידת הדלקת בצואה על ידי צואה לקל פרוטקטין, על ידי בדיקות דם חוזרות, על ידי בדיקת CRP, בדיקת המוגלובין, בדיקת אנדוסקופיות, קולונוסקופיה וגסטרוסקופיה, וכן בדיקת הדמיה MR אנטרוגרפי, שהיא MRI שלה מהדק. בואו נתחיל רגע להבין מי בכלל צריך טיפול. שליש מהחולים שלנו אינם זקוקים כלל לטיפול. הם דורשים מעקב אובייקטיבי אמנם, אך לא בהכרח דורשים טיפול. לאותם אלו שזקוקים לטיפול, אותם חולים במחלות מעי דלקתיות בדרגה בינונית עד קשה, אנחנו צריכים לדאוג לרפואה מותאמת אישית ולתרופה שתתאים בדיוק למחלתם. מה זה אומר? זה אומר שעם התחלת הטיפול אנחנו נבצע ניטור אובייקטיבי קפדני שכולל בדיקות צואה לקל פרוטקטין, בדיקות דם ובדיקות הדמיה. אם נדאג שכל הפרמטרים, גם הסובייקטיביים וגם האובייקטיביים, יהיו בשליטה, אנחנו נגיע לרמיסיה ארוכת טווח וללא סיבוכים. לסיכום, מחלות מעי דלקתיות מורכבות ממספר מחלות קרון ומספר מחלות קוליטיס כיבית. כל מטופל זקוק לטיפול לפי סוג מחלתו. תוך כדי טיפול חשוב לבצע ניטור קפדני ואובייקטיבי, אחר מדדים שיעידו על שליטה בדלקת. במידה ותהיה שליטה בדלקת, נפחית אשפוזים, נפחית שימוש מיותר בסטרואידים וסיבוכים ארוכי טווח.